עוד יבואו ימים בסליחה ובחסד, ותלכי בשדה ותלכי בו כהלך אתה. ומחסור עד שפילתך לאספסת, או שלפי שיבולים ידקרו ותמתק תקירתה, או מטר יסיגים בעדת טיפותיו הדופקת על כתפי חזק צברך וראשך. ותלכי בשדה הרקום וירחב בך השדה כאור בשולי הענק. תפילה תזכור, תזכור אלוהים את נשמות אחינו בני ישראל חללי השואה וגיבוריה, נשמות 600 אלפי ישראל שהומתו ושנחרטו, שנהרגו ושנחנקו, שנקברו חיים, ואת קהילות הקודש שנחרבו על קדושת השם. נזכור אלוהים את עקדתם, עם עקדת שאר קודשי ישראל וגיבוריו מימי עולם, ויצרור בצרור החיים את נשמתם, הנאהבים והנעימים בחייהם ובמותם לא נפרדו. ינוחו בשלום על משכבותם. ונאמר... צרבת בלהט השרפות בדרכים שסמרו מאימה ומדם, וביושר לבן שוב תהי ענבה ונכנעת כאחד הדשאים, כאחד...